אני, הסוציאליזם הסקנדינבי, הסוציאל דמוקרטיה הסקנדינבית, פיתחת מודל שאומר שכל השירותים הם בפיקוח המדינה וניתנים על ידי עמותות ללא כוונת רווח. למשל, עובדים סוציאליים. הם עושים מכרז בסטוקהולם, ברובע הזה והזה, מי יטפל במקרים הסוציאליים. ניגשים לזה איקס עמותות סוציאליות, כמו קופות חולים בתחום הזה, המדינה בוחרת, היא מתקצבת אותם ורק מפקחת והם לא עובדי מדינה. וזה מודל שאני מאוד אוהב בהתפתחות של סוציאל דמוקרטיה. כן, זה אגב סוג של אאוטסורסינג, זה לא הפרטה, זה, אלא אאוטסורסינג כן, של שירותים. כן, אבל אאוטסורסינג בפיקוח, בפיקוח, כן. שהמדינה לוקחת תפקיד לפיקוח כמו שהיא עושה בקופות החולים. היא זה... המפקחת, היא לא המפעילה. דרך אגב, בהקשר אחר, אבל זה מה שניסו לעשות עם בית הכלא הפרטי למשל, גם כן אחת השעוריות שבישראל נמנעו מלעשות את זה, אני, הרי בנו בכלא פרטי, ואז היה בגץ, והבגץ פסל, אחרי שהוא נבנה, עלה לפצות כ-200-300 מיליון את מי שבנה, אבל אני אמרתי להם, מה, הרי המצב של האסירים בבתי הסוהר הממלכתיים הוא נורא והיום, יש פסק דין של אחר כך, של יקים רובינשטיין, שקבע שהזכויות נרמסות, הוא צודק. אמרתי להם, מה היה? תנו להסיר להחליט, אם הוא רוצה להיות, נניח, אתם טוענים כל מיני טענות שהן היו מופרכות, שהן היו בספירה אחרת לגמרי, שלא נגעו בכלל בוויכוח תיאורטי. אבל בתי הכלא הפרטיים, להזכיר, כל הנושאים שקשורים למגע מול האסיר, היו של סוהרים של המדינה. כל השירותים מסביב, ששומרים למעלה, כביסה, אוכל וכו' וכו', כולם היו פרטיים, פרט למגע השוטף של ניהול חייו של האסיר באופן ספציפי של האסיר. אבל זה עוד אחד מהדברים של הניתוק כן. בין בית המשפט הזה. שהוא רוצה לנהל את המדינה ולא לשפוט את המדינה. רק בשביל להעיר את מה שאתה אומר פה, אני אגיד שהדבר הראשון שנעשה, אחרי שבגץ הפקיע את האפשרות, מנע את האפשרות להקים את בית הסוהר הפרטי, מיד הלכו ופירקו שם את הקירות לצמצם את מרחב התאים בשם השוויון, זאת אומרת להכניס אותם שוב, את אותה כמות בלתי נסבלת של אנשים, בשביל שיהיה כמו שער. אחר כך העליון עצמו, פסק דין האחרון של עליה, אומרים שאו גיבלד, והקציב למדינה 10 שנים עד שלסתכן את זה. המדינה כל הזמן דוחה, כי אין לה כסף. כי בניית בתי סוהר לאוכלוסייה הזאת, זה בתחתית סולם העדיפויות. נכון. אז במובן הזה, אם מישהו חושב שבתי כלא עוזרים לשיקום, אז אפשר ללכת אחורה עוד בקטע הזה, בצורה שבה אנחנו מתנהלים. בגלל השנאה, בגלל אותו אי רצון לאוטסורסינג, שאפשר, דוגמה טובה לא הייתה... מי שיושב על ממשלת